עליתי מהונגריה בנובמבר 46, בגיל 26 הייתי אז. התחתנו ב1 במאי 1946. 4 חודשים היינו בבית כמו גן עדן, יפה, רהיטים, עד שפתאום נאלצתי לברוח. זה היה משטר קומוניסטי, והיו על היהודים עלילות, גם אם כשלא עושה שום דבר. שליחים של הסוכנות, אנשי הפלמ"ח, שיחדו את השלטונות בהונגריה והעמידו לרשותנו רכבת מיוחדת שהביא אלפי אנשים דרך יוגוסלביה. גם ביוגוסלביה שיחדו אנשים. הפלגנו 2 אוניות. אונייה בשם אנסטסיה, לאונייה שנייה, כנסת ישראל. הפלגנו מצפון יוגוסלביה, ואחרי 5-6 ימים עלינו על סרטון. האונייה קטנה, האנסטסיה, עלתה על סרטון. נסנו לברוח מהר מאוניות בלב ים. למחרת בבוקר העבירו אותנו לכנסת, דפסו אותנו למרות שלא היה מקום, לכן הצפיפות הייתה גדולה וסירחון איום, אני לא יכול לחזור. היו גם סערות, ב-30 יום היינו באונייה. והיו סערות קשות. כל רגע חשבנו, אנחנו גמרנו. אוניית מלחמה בריטית בליווי מטוסים סיירו את הים תיכון ויירטו את אוניית העולים, כנסת ישראל. וליוו אותנו לנמל חיפה. שם חיכו לנו צבא בריטית. לא נתנו להם לעלות לאונייה שלנו. תקפנו אותם בגושי פחם ובקופסאות שמורים, עד שבחור אחד יהודי פגע בקצין בריטי גבוה, וזה ירה בבחור ומת. ואז נכנענו. העבירו אותנו מאונייה כנסת ישראל לאוניית מלחמה בריטית, והובילו אותנו לנמל בקפריסין, משם למחנה מגודר שעליו שמרו חיילים בריטים. כעבור כ8 חודשים הובילו אותנו לחיפה.